הזוהר הקדוש, דף היומי. שיעור השקפה, פרשת תזריע, עמודים למד ד' עד למד ו'. מאמר שיש יתרון לחוכמה על הסיכלות. אומר שלמה המלך, כך מביא רבי חייא, ראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן הסיכלות. שואל רבי חייא, מה זה ראיתי אני? מה, כל העולם לא רואה? כל אדם יכול לראות, כל אדם מבין. גם אם בכלל לא יתעסק בחוכמה, שעדיף חוכמה מסיכלות. מה שלמה המלך אומר, ראיתי אני, בשביל מה המילה אני? לאחר מכן מפאר את מעלתו של שלמה המלך, שאומר שלמדנו שמי היה חכם כשלמה? שהיה לו שבעה מדרגות של חוכמה, והוא נקרא כן של מעלה, כמו שכתוב, הישב שלמה על כיסא השם למלך. לשבת על כיסא השם זה להיות במעלה מאוד מאוד גבוהה. וכנגד המעלה הזאת של זין, מדרגות, קראו לשלמה בשבעה שמות. שלמה, ידידיה, אגור, בן יקה, בן יקה, למואל, איתיאל וקהלת. זה כנגד זין הבלים, כמו שכתוב בקהלת, הבל הבלים, ומיעוט הבלים זה, מיעוט רבים זה שתיים. כשאומרים את המילה הבלים זה פעמיים הבל. אז הבל הבלים זה שלוש. אמר קהלת, הבל הבלים עוד שלוש. זה שש כבר. הכל הבל זה עוד הבל אחד, זה שבע. שבעת הבלים הם כנגד זין תחתונות של הגוף. ומה זה הבל? אז הוא אומר, קהלת, שהיה לו את הכוח הזה של כל השבעה הבלים, אז הבל זה דחיית האור. הוא נקרא בחוכמה אור חוזר. האם זה חכם לעשות אור חוזר? לא, לא, זה לא חכם. זה שטות. נותנים לך אור ואתה דוחה אותו. הרי כל הטבע שלך הוא טבע של לקבל את האור. טבע של ליהנות. נותנים לך ענה ואתה דוחה אותה? אז זה שטות. אומר, נכון. זה באמת שטות, אבל בלי השטות הזאת לא יכול להתקיים מעולם. כתוב, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. מה מוצא פי השם? זה הבלים של למעלה. ההבל הוא מוצא פי השם. למדנו, וראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן הסיכלות. אומר, זה לא סתם ששלמה המלך אמר דבר שכל אחד יודע, אלא צריך לחוות את היכולת שלנו לוותר על האור כדי לייצר, וזה מייצר חושך, כדי לייצר אור יותר גדול. או אולי אפילו אור יותר אמיתי. לא יותר גדול, יותר אמיתי, שיש בו חוכמה. לכן אומר יתרון החוכמה מן הסיכלות, מן הסיכלות ממש באה תועלת. כי אם לא היה נמצאת שטות בעולם, לא הייתה נודעת חוכמה ודבריה. זאת אומרת, הכוח שיש לנו לוותר על הרצון לקבל, היא מאפשרת לקבל את האור. אחרת לא היינו מקבלים את האור. האור היה מגיע ונחשך, כמו חור שחור. ולכן אדם צריך בכל המישורים בחייו ללמוד לפעול את השטות הזאת. ולמדנו, חובו על האדם שלומד חוכמה, שילמד מעט מן השטות ולדעת אותה. משום שבא תועלת החוכמה בשבילה. מוסיף ואומר, משום השטות העירה החוכמה יותר ומאירים לה יותר. בין למעלה, בין למטה. לא הייתה נמצאת שטות, לא היה חוכמה. אם לא היה ויתור על האור, לא היה מתקבל האור.
אז זה הדברים העיקריים, כדי להבין אותם יותר, צריך לראות שהיו תיקונים בעולם. אחד התיקונים הגדולים נקרא שמלכות נגנזה ברדלה. התיקון השני, שאדם צריך להיות מאמין ולא יודע. זאת אומרת שהכל צריך להתבסס על אמונה. ואומרים לבן אדם, תוותר על השכל שלך. תוותר. אם לא תוותר על השכל שלך, לא תוכל להתקדם. אבל בן אדם מרגיש שכשהוא מוותר על השכל שלו, משהו נאבד ממנו. ואומרים לו שבלי האמונה הזאת שתוותר על השכל שלך, אתה לא תוכל להתקדם, לא תוכל באמת ללמוד חוכמה. עד כדי כך שרק בערפול חושים קצת, אתה פתאום תופס משהו שהוא השראה עליונה. ולא בשכל חד. אחר כך אתה צריך שכל חד כדי להבין מה ראית. אבל בלי הערפול הזה לא תוכל לראות. כמו שאנשים בחלומות יכולים לראות דברים שבערנות לא יכולים לעשות. אבל צריך מעט שטות, לא הרבה. למה מעט? מעט שלא יתרגל האדם לכך שהוא אומר, טוב, אז אני מוותר על עצמי לגמרי, כי בשביל מה עשו אותך? עשו אותך כדי שתוכל לפעול עם החוכמה שלך, אבל תלמד גם לוותר על עצמך. ולמה זה נקרא מעט? אני מוותר על עצמי לגמרי, אני אגיד לבורא, מה שאתה רוצה, תעשה, אני לא אכפת לי כלום, אני יושב, אני לא זז. פרנסה באה מלמעלה, אוכל באה מלמעלה, ערנות באה מלמעלה. אם הבורא רוצה שאני לא יהיה ערני, גם אני אשאל 10 שעות ביום, אני לא יהיה ערני. ואם רוצה שאני עייף, גם אני אשאל 10 שעות, אני עייף. אם רוצה שאני יהיה ערני, גם אני אשאל שעה, אני יהיה ערני. אז הכל תלוי בו, מה אני אתאמץ לישון, לאכול, להתחתן, הכל בא ממנו. זה שטות הרבה. זה לא שטות מעט. אומר, אתה צריך גם את הרצון שלך. אבל אז כשאתה בא עם הרצון שלך, עם הדעת שלך, אז אומר, אתה יודע מתי תהיה לך דעת אמיתית? מתי תהיה לך חוכמה? כשתהיה מוכן לוותר על הדעת שלך קצת. לא קצת בדברים הלא חשובים, אבל תהיה מוכן לוותר על הדעת שלך קצת, כדי אחר כך לזכות לחוכמה הגדולה. למשל, כשאתה מקשיב ללימוד תורה, אז שים את עצמך בצד. אבל אם אתה רוצה להבין רק איך שאתה מבין, אז לא תבין כלום, זה הכל יהיה רק בתוכך. זה הכל יהיה רק מטעם, במסגרת שבה אתה מבין. אם לא תעזוב את האמונה שלך, איך תפרוץ אותה? איך תלך לדברים אחרים? המדע למשל לא מוכן לשטות. הוא לא מוכן אמונה. אמונה זה שטות. אבל אם אני מאמין שזה מעבר לשכל שלי, מה פתאום יש בורא? מה פתאום אני צריך לקיים תורה ומצוות? זה לכאורה מעבר לשכל. לא לכאורה, זה מעבר לשכל. זה ללכת בדרך של אמונה. אבל אם אני הולך בדרך של אמונה, ואני מוותר על השכל שלי, רק אז אני אהיה חכם מאוד גדול. אתה שם את עצמך בתוך גבול. שמת את עצמך בתוך גבול, והגבול הזה מאפשר לך לפעול. לוקחים ילדים, שמים אותם, לשחק. אתה פוחד עליהם, הם לא יכולים באמת לשחק חופשי. שים להם גדר מסביב, תגיד להם, עכשיו תרקו. אין באות לשם מכוניות, מקום סגור, עכשיו הם יכולים לשחק, כמו שצריך. עשית גדר לגינה, שמת אותם בתוך גינה. לא שמת גדר. הילד יכול להגיד, למה ההורים האלה שמים אותנו בתוך גדר? למה מגבילים אותנו? הגבול זה שטות, כי אני בן אדם רוצה להיות חופשי. אבל הגבול מאפשר לך לפעול את הדבר הנכון. התורה המצוות זה שטות לכאורה. מה, אני צריך להגביל את עצמי לא לשעה בשבת? אבל השטות הזאת של ההגבלה מאפשרת לי דווקא לבטא את מי שאני. האם כדאי בכלל להתחתן? אתה שם את עצמך בתוך גבול. עכשיו, אם כדאי ללמוד מקצוע, אני שם את עצמי בתוך גבול. רק למקצוע הזה ולא אחר. טוב, אני יכול ללמוד אחר כך משהו אחר, אבל אם זה מקצוע שאני צריך ללמוד עליו 6 שנים, 7 שנים,
ואם אני צריך לעשות למשל ברפואה גם התמחות עוד 5 שנים, או לא יודע כמה זה היום, אז ללכת ללמוד 12 שנים כדי להתמחות להיות רופא מסוים, למה? אבל ההגבלה הזאת יכולה לתת לך ביטוי גדול מאוד. ומה אומר השכל הרגיל? אל תגביל את עצמך לכלום. תהיה משוחרר, זה מביא להפקרות, מביא אור גדול בהתחלה, מרוויחים הרבה בהתחלה, אבל אחר כך נופלים לגמרי. בשיעור הבא נראה הסבר ארוך, הסבר קבלי של בעל הסולם, על התיקונים האלה שנקראים, שמענו תגניזה ברדלה וביטול גר דה חוכמה, שזה נקרא שטות, ועל פי זה אפשר לקבל את וק דה חוכמה, בזכות זה שוויתרנו על הגר. ואז אנחנו זוכים לחוכמה שאחרת, בלי החוכמה הזאת לא היה, לא הייתה מתגלה היהדות, לא היה מתקיים העולם. עד כאן היום, תודה רבה.